איזה חמוד. הוא אוכל שוקולד. אפילו רשום על השוקולד, רשום דינו שוקולד על השוקולד, אני אומרת. איזה חמוד. איזה דינוזאור זה? שלום דינוזאור מוזר וכחול. האם מדובר פה בקומבי? שהוא אוכל שוקולד? ישירות מהחפיצה? חברים שלך הרגו פה את כולם. אני לא אפויה לך. תמשיך לאכול שוקולד. מישהו פה השאיר חמאה פתוחה. ובלחם הזה אין את החלק של הנשיקה, והנשיקה זה החלק הכי טוב בלחם. מה זה? מה הם עושים לדינוזאור המסכן הזה שם? הבחורצ'יק הזה שוכב מת עם האקדח ככה. משחק ממש טוב. יש שם דינוזאור, עוד אחד. איזה דינוזאור זה? אוי, תראו מה זה. הוא כזה מת, הוא כזה. הוא נראה כמוני שאני מגלה שהיום יום ראשון ויש בית ספר. הנה עוד אחד אף אחורה. שיט. מתתי. עכשיו גיליתי, אתה יכול לרוץ פה עם גובה, אבל אתה לא יכול לרוץ בכלל. שיט, זה אותו אחד ממקודם. הלו נוצות, הופה. אני לא יכול לחזור אחורה, אני צריך לעשות את השעם. אופסי. עכשיו הדינוזאור הזה נראה כמו שניצל. שניצל. הנה החברים שלו. שלום שלום, עוד שניצל. צריך שאני אעבור לנשקר, אה? למה נדפק לי הרובה באמצע? והוא רץ במקום לכיוון שלי. ואני לא מתכוון למות לחתיכת שניצל שנראית כמו דינוזאור עם נוצות. אולי מדובר בו בוולוצירפטור. שיט. עוד פעם אני מת. טוב, בוא ננסה שוב. תפסת אותי לא מוכן שניצל. אני אקרא לך שניצל. אני מאוד אוהב דינוזאורים, אני לא מרגיש טוב לראות בהם סתם ככה. מצטער שניצל. הנה עוד אחד. שניצלים רודפים אחריי, שניצלים הורגים אותי, שניצלים. זה כאילו הם בכל מקום השניצלים האלה. אני אוהב שניצלים, אבל לא שזה בא בפורמט של דינוזאור, אני לא רוצה לאכול דינוזאורים, אני אוהב דינוזאורים. ככה זה לא עובד בשיט שאתה מנסה להוריד דינוזאור פה. אני אוריד אותם עם הרובה הזה. שניצל! אימא לי, הדינוזאור הזה נראה כמו רוביק בפרמי אל קרנג'.
הוא מזכיר אותו. יש פה מישהו שמשחק במשחק הזה? אני לא משחק, אבל ראיתי סרטונים ו... נראה כמו רוביק, הוא אחד על אחד מה שנקרא. על הוואן. וואן הוואן מה שנקרא. ככה. אין לי לאן לברוח. שיט, אני דרכתי פה על הבן אדם המת. אוי. טוב, מישהו נשך לו את הרגל, כי בלימד כאילו... הנה באים עוד שניצלים. בסוף מה יקרה? אתם תראו אותי עושה רפטור בתנור, זה יהיה מצחיק. הנה אחד אחרון. אופה. זה יהיה מצחיק אם אתם תראו רפטור בתנור. שלום. מה זה דלוף הסורס? זה נראה כמו אחד, לפי מה שיש לו על הראש. אבל הוא לא נראה עוין, כמו השניצלים האחרים שניסו להרוג אותי. ואת הכלובים האלה אני מזהה מאיפשהו. שלום לך. אתה נראה נחמד. אתה גם לא תוקפני. לעומת השניצלים האלה שמה. ולי תחמושת ברובה. הנה בא מר שניצל. שניצל! הרג אותי. ועכשיו צריך להשלים הכל מההתחלה. וואלה. כאילו שלא הספיק לי כל לבצע קרנג' בשניצלים מסכנים.